אנחנו נמצאים פה בדיזינגוף סנטר, בלב של הצנטרום, והחלטנו לעשות פיקניק קטן. שלום לכולם, אני השף ערן אופיר, ואני היום מלמד מה זה מנגל, איך מתנהגים איתו, איך מתמודדים איתו. את המנגל אני הדלקתי על ידי כמות מאוד גדולה של נוזל להדלקת מנגלים, שזה בעצם בנזין. אז אחרי שהאש כבתה והפחמים כבר התחילו להלבין, זה הזמן לשים את הרשת ולחכות משהו כמו 10 דקות עד שהרשת תהיה מספיק חמה. ונתחיל מהקל אל הכבד. מה זה אומר? עוף, נקניקיות, שיפודי פרגית וכל הדברים האלה. והחגיגה מתחילה. בדרך כלל אני מעדיף לשים בשרים על האש ככה, איך שהם, ללא תוספות של מרינדות וכאלה. למי שבכל זאת מתעקש, אפשר להכין מרינדה, איזה כפית קטשופ, כפית דבש, כפית של סויה. מומלץ כמה שפחות להתעסק עם הבשר כשהוא על האש. הנה בדיוק הגיע הזמן שזה מוכן, אני אלך להביא איזה קרש חיתוך או משהו כזה. יפה, טעים. וכמובן, מבחן הטעימה. נשים במנגל מעדיפות לאכול פרגית, זה הרבה יותר רזה. סוף סוף, בשעה טובה, הגענו לזמן הסטייקים. יש לי פה סטייק אנטריקוט, טרי אך מיושן. אנחנו מקבלים פה נטו את החום של הגחלים שבפנים הן אדומות, מבחוץ הן לבנות. מניחים את הסטייקים יפה ומחכים. איזה יופי, איזה כיף, אני יושב ומנפנף. וואי וואי וואי, כל סטייק מלמיליאן. אבא של שרון מציע לנו כאן לקנות סטייק ב-20 שקל. אשתי לוחצת עליי שאני אלך להכין לה, להביא לה מיפו מנגל. בגחלים ו... בחיי עצמאות מדינת ישראל הבא של 58 שנות קיום המדינה, בעזרת השם המדינה הזו, הקיום שלה יהיה עוד 5 אפסים גם כן הלאה. חג נפנופים שמח לכל עם ישראל.